הרב בני לאו. פרק ג' ממש ממשיך את אותה נבואה של פרק ב'. צריך לומר שזאת חלוקה לא שלנו, כי לפי החלוקה שלנו צריך להגיד ב', ג', ד', זאת נבואה אחת. ה' כבר נבואה חדשה, אבל ב' ג' ד' זאת הנבואה שבה ישעיהו עומד מול עוזיה ואומר לעם, תיזהרו, תיזהרו, השיכרון הזה של הכוח, השגשוג, השפע הזה יהיה באוכרנו. פרק ג' שממשיך את אותו שיר, את אותו הנבואה, פרק יחסית קצר, אומר לנו ככה, כי הנה האדון אדוני צבאות מסיר מירושלים ומיהודה משען ומשענה, גיבור ואיש מלחמה, שופט ונביא וקוסם וזקן, שר חמישים ומסופנים ויועץ וחכם חרשים ונבון לחש, הוא בוחן את שרשרת ההנהגה בימיו, תסתכלו, הוא עובר על כולם, והוא אומר, אין אחד שאני יכול לסמוך עליו. בין כל התפקידים של האנשים שנושאים בעול של ההנהגה, אני לא רואה מי יכול לקחת באחריות את המושכות. אני לא רואה מי יהיה כתובת בעת צרה. ואם כך, ביום שבו תהיה איזושהי צרה, איזה אויב יבוא עלינו, האנרכיה, יד הכל בכל וכל דעלים גבר, כך הוא מזהה את המצב שיבוא ביום שבו תהיה איזה אתגר, שיהיה איזה משבר. הוא אומר לנו בפסוקים ד' ה' ו', ונתתי נערים שריהם, ותעלולים ימשלו בם. וניגס העם, איש באיש, איש ברעהו ירהבו, הנער בזקן והנקלה בנכבד, כי יתפוס איש באחיו בית אביו, שמלה לך, קצין תהיה לנו, והמכשלה הזאת תחת ידיך. אתם שומעים את המילים האלה, ואתם ממש רואים איך שאתה ברייטינג לוקח כל מיני נערים, ואתה אומר, טוב, תמשול אתה בי, אתה תמשול בי, ומפלגה יורדת על מפלגה, הנער בזקן, אין שום כבוד, אין שום עומק, אין שום הסתכלות רחוקה. אתה רואה מישהו שהוא קצת יותר עובר מסך, אתה אומר, טוב, תהיה קצין אתה לנו. למה? כי סמלה לך, המכשלה הזאת תחת ידיך, קוצר רוח, קוצר ראות. השומעים של הנביא מן הסתם התקשו להבין איך המילים האלה קשורות אל הפוליטיקה הנהדרת שיש לנו בימי עוזיהו. אנחנו בימים כל כך טובים, אנחנו בימים כל כך חזקים, אפשר היה להגיד שהתמונה הזאת לא קשורה לכלום בזמנו, אבל לנביא יש עיניים אחרות. הנביא רואה מעבר. הנביא מסתכל אל השלב הבא, ובשלב הבא הוא אומר, ניצב לריב השם ועומד לדין עמים. הוא רואה מה אתם עושים. הוא רואה איך שאתם ביארתם קרם וגזלתם עני בבתיכם. הוא רואה פער של מעמדות, והוא רואה את האלימות החברתית. ואז הוא מסתכל ממש כמיטב הספרות הפרודית, הוא מסתכל על לבושם של נשות ציון. וכאן הוא מקדיש, ממש, צריך להגיד, חלק ארוך בתוך הפרק שלו, אחרי שהוא מדבר על כל השחיתות הירושלמית, הוא אומר, אני רוצה להגיד משהו על הבגדים של אנשים. צריך לקרוא את זה ממש כפרודיה, ואני מקווה שזה לא נשמע שוביניזם, אלא דרך בגדי אנשים הוא רוצה להראות את העניין הזה שהכל הכל תפאורה, גבהו בנות ציון ותלכנה נטויות גרון ומסקרות עיניים, הלוך ותפוף תלכנה וברגליהם תעקסנה. זה כמובן מאוד סקסיסטי, זה מאוד ניסיון להגדיר את הנשים כפתייניות, כמתייפיפות. הרשימה הזאת שהוא מתאר עכשיו, הוא אומר, אני הולך להפשיט אותם. אני לא הולך להפשיט אותם בתור איזשהו מעשה מיני, אלא כדי להוריד מהם את כל השקר. ואז יש פה רשימה ארוכה, ביום ההוא יסיר אדוני תפארת, האחסים, שביסים, סהרונים, נטיפות, שרות, רעלות, פערים, צעדות, קישורים, בתי נפש, נחשים, טבעות, רשימה ארוכה, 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 ארוכה של כל הגרדרובה, כל, הכל, הכל, הכל אני מוריד. אני מוריד את הכל, בטח היה אנשים שהם חוקרי מקרא, עוברים על פריט פריט ומסבירים כל דבר מהו בתוך נוהג הלבוש של נשות העשירים של התקופה הזאת של המאה כנראה שמינית לפני הספירה. אבל אני רוצה לשים לב לפסוק אחד כאן. אומר לנו ישעיהו בפסוק כ"ד אצלנו בפרק, ממש לפני הסיום, והיה תחת בושם מק יהיה, תחת חגורה נקפה. תחת מעשה מקשה כורחה, ותחת פתיגיל מחגורת שק, כי תחת יופי. פסוק נורא נורא קשה, וכאן זה הזמן לומר שישעיהו בעצם משורר. משורר לא חצי, משורר שחיציו מילים.
המשורר הזה מדבר במילים כל כך מיוחדות, קצביות, קשות, ולכן צריך להקשיב בשקט, כמו שקוראים שירה. כשהוא אומר תחת בושם מק, הוא מתכוון נורא פשוט. במקום הריח הטוב, יעלה מבנות ציון ריח של רקב, מק. תחת חגורה יהיה נקפה. במקום שהחגורה תהיה מעטרת, יופי, הם ילבשו תחבושות על הפצעים, זה נקרא נקפה. תחת מעשה, מקשה, כורחה. במקום שאתה תראה איזה יופי שהם קולעות את שערותיהם, הם תהיינה בכורחה. ותחת פתיגיל, מחגורת שק, במקום בגדים יפים, יהיה להם בגדי שק. והוא מסיים ואומר, כי תחת יופי. כי תחת יופי, הכוונה היא כי במובן של קביעה. במקום היופי, תהיה לה כי. כי במובן של יהיה לה מלא קביעות של, של, של עוני. מי יכול לשמוע את דברי התוכחה האלה? תנסו לדמיין ישעיהו, עובר בחוצות ירושלים, מסתכל על האנשים הלבושים מחלצות, מסתכל על העשירים, מסתכל על המלכים, מסתכל על הזכיחות, מסתכל על השכרות. הנבואה שלו נאמרת בירושלים, אני מרשה לעצמי לשער שבתקופתי נשמעה ולא נשמעה. זאת אומרת, הוא אמר, אבל האוזניים היו ערלות, אבל הנה אנחנו יושבים עכשיו, 2,700 שנה אחרי, 2,750 שנה אחרי ישעיהו, וממשיכים לקרוא את מילותיו. אנחנו ממשיכים לקרוא את מילותיו מתוך אמונה שלמילים האלה יש חיים. המילים האלה הם לא מילים שמנותקות, הם מילים שמנסות לרפא, לרפא חברה שהיא זכוכה ושוכחת.